אנחנו פרק י"ח פסוק ז', ואל הבקר רץ אברהם, ויקח בן בקר רך וטוב, ויתן אל הנער, וימהר לעשות אותו. אם כן, אברהם אבינו ממשיך לכבד את האורחים שלו, וכאן התורה נותנת לנו פרטים לגבי הסעודה שאברהם הגיש לאורחים. אומר רש"י, בן בקר רך וטוב שלושה פעמים היו כדי להאכילם שלוש לשונות בחרדל. ככה אומרת הגמרא מסכת בבא מציעא. אם כן רבותיי, מה רש"י רוצה להסביר? זה מתגבר לשון בן בקר ורח, זה שלושה לשון בן בקר רח זה טוב. אוקיי, אני אשאל שאלה אחרת לפני זה. לפי השעת של הפסוק, כמה באמות? יפה, יפה. לפי הפשט של הפסוק, אברהם לקח בהמה אחת. כתוב, ואל הבקר רץ אברהם ויקח בן בקר רך וטוב. בסדר? פתאום רש"י בא ואומר שלושה. איך הגעת לשלושה? הוא לא מזהיר את הפשט. מה? הוא לא מזהיר את הפשט. הוא לא מסביר את הפשט, הוא אפילו מביא ישר את הגמרא. יש לו קושי כזה, כן. מה? יש לו קושי להזהיר את הפשט. יש קושי למה? להסביר את הפשט, כי הוא רגיל להפשיד. לא, אין לו קושי, הוא לא צריך להסביר אותו. הפשט הוא פשט. שמואל, אתה מבין? יש פה פשט. אני קורא פסוק כזה, אין לי רש"י, לא יודע רש"י, לא יודע גמרא. מה אני רואה? שאברהם הלך לקחה בהמה. בהמה אחת מספיקה לשלושה אורחים? יופי. זהו, נגמר הסיפור. בהמה אחת מספיקה לשלושה אורחים, היא מספיקה לשלושים אורחים, לא לשלושה אלא לשלושים. יופי. פתאום בא רש"י, אומר לנו לא, לא אחד, לא אחד אלא שלושה. איך הגעת לשלושה? זו שאלה מאוד גדולה. בואו תסתכלו מה כתוב בביאור. רש"י מסביר את הפסוק על פי הגמרא, הוא מחלק את הביטוי בן בקר רך וטוב לשלושה חלקים: אחד, בן בקר, שתיים, רך, שלוש, וטוב. טוב, אני לא מבין, זאת אומרת, לכאורה זה תוארים של אותו בקר שהוא לקח. מכאן שהכין אברהם שלושה פרים ועשה זאת כדי לתת לכל אחד לשון בחרדל. מה הכריח את רש"י לפרש פירוש הנראה רחוק מאוד מפשוטו של מקרא? עכשיו זאת השאלה הגדולה. איך רש"י הגיע מפשט הכתוב שמדבר על בן בקר אחד לשלושה? שלושה אנשים היו. אז מה? צריכים שלושה פרים כדי להכיל שלושה אנשים? אבל לשונות. מי אמר? אבל מי אמר? איפה כזה? רש"י אומר. לא אכלו שלושה ימים. אליהו, אנחנו רוצים להבין מאיפה לרש"י. מה, איפה זה כתוב? כתוב בפסוק לשונות? כתוב בפסוק שלושה? איפה? איך הגעת לשם? מי אמר לך זה שונות? יש גם בעיה של לעשות אותו. בדיוק. האותו הזה הוא לא... בכלל, והיא מהר לעשות אותו. זה עוד יותר קשה. זה בכלל עוד יותר קשה. כן, אותו. מכיוון שהשאלה... אותו לקחת שלושה. אז יש שלושה. זה כתוב לפני כן שלושה אנשים. אז מה? אתה כל... אליהו, סליחה, אליהו, אנחנו לא מדברים על אותו דבר. זה נורמלי. לא, אנחנו לא... תגיד לי, אתה קונה שלושה פרים שבאים אליך שלושה אורחים? לא, בסדר. לא, אז מה?
שואלים מאיפה בא שלושה. מאיפה בא שלושה? לא, לא, אני לא מסכים. שלושה פרים זה לא בזה שיש שלושה אורחים. לאיפה זה כתוב בפסוק? הפסוק לא. לא, זה העניין. מאיפה זה בא לרשי? יש שלושה מילים. מה? אז כל פעם שכתוב שלוש מילים זה הופך להיות שלושה פרים. איזה חלט. בהתחלה זה כתוב אל הבקר. נו. ואחר כך הפסוק חוזר על העניין של הבקר. אז זה אומר שיש פעמיים את העניין. אל הבקר את אברהם, והעיקר בן בקר, רב וטוב. אתה אומר, זה בכלל לא... אז הוא רץ לבקר אחד ולקח אחר. טוב, בסדר. אפשר, אפשר. אותי כל מה שאתם אומרים, זה ספקולציות קוראים לזה. זה פשוט. זה קוראים בבקרות. זה מיותר. מה? זה מיותר. מה מיותר? מה שמקדיש ראשי בדיבור המתחיל. בן בקר רך וטוב, יכולתי לקרוא את הפסוק, ואל הבקר רץ אברהם, ויקח אותו, וימהר לעשות אותו. חזק וברוך. עכשיו מתחילים להיכנס לעניינים. אומר לנו משה, קודם כל, הוא נוהג לפי השיטה הנכונה. לפני שאדם מתחיל פילוסופיה, הוא צריך להשתמש בכללים. אחד מן הכללים שלמדנו אותו כבר כמה שנים, הוא שיש להסתכל בדיבור המתחיל של רש"י כדי להביא את הגמרא. רש"י צריך להביא בן בקר רך וטוב. אופה, למה אתה צריך להביא את כל הדיבור המתחיל הזה? אומר משה, כי רש"י ראה במילים האלה דברים מיותרים. עכשיו מתחילים, שם מתחילים, זה קצת קשור למה שאמר ידידיה, שיש פה איזה חזרה על מילים שלא צריך. התורה היא דקדקנית, היא לא אוהבת יותר מדי מילים, היא לא אוהבת את זה. יש אנשים שאוהבים הרבה מילים כדי לא להגיד כלום, התורה אוהבת מעט מילים כדי להגיד הרבה, בדיוק הפוך. עכשיו החזרה הזאת אומרת דור שני, והנה בוא תראה, תראו מה שכתוב בהערה 14, הערה 14. הגמרא שם, שם זה בבא מציעא, אינה מקבלת פירוש זה. איזה פירוש? מדובר בשלושה פרים. הוא מקשה, אולי מדובר בפר אחד. והביטוי בן בקר רך וטוב משמעו בן בקר אחד שהוא רך וטוב. זה הפשט. נכון. הוא מתרצת. אם כן היה צריך להיות כתוב רך טוב, אלא ודאי הוו הנוספת מלמדת על ריבוי הפרים. ואם המילה וטוב באה לרבות, אף המילה רך באה לרבות. עכשיו בוא נראה את הדיוק. מה הדיוק? הדיוק הוא שמה אתה רוצה להגיד? אתה רוצה להגיד שהבן בקר הזה הוא שהביא רש"י, הוא רך והוא גם טוב. אז אמרת פעמיים אותו דבר. כי מה עושה בשר טוב? שהוא רך. מה הוספת בזה שאמרת טוב? לא הוספת כלום. כי בשר רך הוא טוב. זאת אומרת המילה וטוב מיותרת. כי בוודאי חוץ מזה, מה חשבת? שרש"י לא יביא בשביל האורחים שלו משהו טוב. אם זה ככה, למה הוא לא היה כתוב לושי ועשי עוגות טובות? אם אתה צריך, אתה ניקח את המילה טוב כדי להגיד שאברהם נותן לאורחים שלו דברים טובים, אז על כל דבר תכתוב שהוא היה טוב. אלא ברור שאברהם אבינו נתן לאורחים שלו את הכי טוב. אם כן המילה טוב מיותרת. אופה, עכשיו שהיא מיותרת הכל מתחיל, יפה, הכל מתחיל לדרוש ב
בירור. מה התורה מתכוונת לרבות? מה היא מתכוונת להוסיף? זה כל הבירור של הגמרא. לכן אומר הרב עכשיו בבירור, נראה לומר שרש"י למד זאת מן הביטוי המאוד מודגש, בן בקר רך וטוב. ביטוי זה ודאי בא ללמד שנתן להם את הכי טוב שיש, שהרי גם אם היה כתוב רק בן בקר, כבר היינו מבינים שזאת הבהמה הכי טובה שיש. אין זו בהמה מבוגרת שבשרה קשה, אלא זהו עגל צעיר שבשרו רך. המילה רך חוזרת ומדגישה כי בשר הבהמה הצעירה היה רך, והמילה וטוב חוזרת ומדגישה אותו העניין בשלישית. זאת אומרת, אתה בקיצור אומר כל פעם אותו דבר. הבנתם? ברור שבן בקר שאברהם לקח הוא הכי טוב. אבל בקר זה לא אומר שזה רך? מה? בן בקר. לא, זה כתוב בן הבקר רץ. לא, לא, אבל לפני זה, כאחר איזה שיחה כתוב, ויקח בן בקר. מה זה בן בקר? קטן. אז אם כן, מרגע זה הכל מתחיל להתברר. בן בקר ברור הכי טוב. ברור שהוא רך. אז למה אתה מוסיף רך? ולמה אתה מוסיף הטוב? המילה רך חוזרת ומדגישה כי בשר הבהמה ודאי, זה הכל היה טוב. על כורחנו בא הפסוק לומר כי נתן להם את הכי טוב שהיה ביכולתו לתת, ואין לך חלק מובחר יותר בבהמה מאשר הלשון. ומן הסתם ניתן, ומן הסתם נתן לאורחיו את הלשון. לא כתוב בפסוק, לא כתוב, אבל מן הסתם אברהם בחר בדבר שהוא הכי טוב. אך הועיל והיו שלושה אנשים, ואי אפשר לתת לאחד חתיכה יפה יותר מחברו, ואי אפשר לתת לכל אחד רק חלק מן הלשון, על כן צריך היה אברהם לשחוט שלוש בהמות טובות, כדי לתת לכל אחד מן האורחים לשון שלמה בחרדל. גיזול, זה אחוז מזה. שוחטים בהמה רק כדי לקחת את הלשון. זה מה שהוא. הוא פחד מלחמה. הרב יותר לא שחלקים אחרים שלך. תשמע, בבני אדם זה די פשוט, כי כל אחד זה רק הלשון שלו. אתה, לא, אבל לא, זה לא, זה אין לך מה לדאוג, אליהו, אני מבין. לא, לא, אתה דואג, אתה אומר, מה יהיה? מה, בשביל לקחת לשון אתה שוחט שלוש? לא, את יתר הבשר הוא נתן לבני המשפחה. יש המון אנשים. הוא נתן לאנשים שבאים חוץ מזה כל הזמן אצל אברהם אבינו. תאמין לי, לא היה נשאר אוכל אצל אברהם אבינו, בגלל שהיו כל הזמן המון אורחים. אבל אותם הוא חיבד. עכשיו, מה אתה מבין? אז ככה, יוצא דבר מאוד מעניין פה, שאני מבין שמזה שכתוב בן בקר רך וטוב, זאת אומרת, זה חייב להיות הכי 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 טוב. הכי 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 טוב, חכמים קיבלו לשון בחרדל. למה? יש לזה כמה הסברים, שלשון זה הדבר שאפשר להכין הכי מהר. הכי מהר. זה הכי טוב? וזה נחשב ל... אתם פעם אכלתם את זה? כן, לא. מה? בישול ארוך. אני לא חושב. גם בפרט היום. בישול ארוך. אנחנו לא מדברים על הטעם של כל אחד. אחד רוצה שישליק, השני רוצה את זה. הרבה שעות זה יושב. אני רוצה להגיד לכם, הייתי נשמע לי פעם אחת לרב, שהוא הכין את זה, אשתו הכין את זה. אבל שזה ארוך מאוד, להכין את זה כפי שיהיה רך, טוב ו... נכון. היא הכינה את זה עם השורש של הדחתישוק. השורש. חרשוף. חרשוף. היה מאוד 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 טעים. אבל אמרו ש... אבל מה שמאוד חשוב במה שאמרת אליהו, שזה היה מאוד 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 טעים. לא טעים. לא,
כי זה מאשר את מה שעכשיו אנחנו לומדים. אז אומר הרב ככה, מכיוון שהיו שלושה, עכשיו אנחנו מגיעים לשלושה אורחים אליהו, מכיוון שהיו שלושה אורחים ואברהם אבינו רצה לכבד כל אורח בלשון, כלומר בחלק הכי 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 טוב, אז אין לנו ברירה אלא לשחוט שלושה פרים. הגמרא דיוק שלה זה ייתור הלשון, ייתור הלשון בזה שכתוב גם בן בקר וגם רח וגם וטוב, שזה מיותר. מפה יש לך רמז גם שהיו שלושה, כי כל ביטוי בא להגיד, אבל זה לא הפשט. יותר הפשט מה הוא? הפשט הוא מה שאנחנו כרגע אמרנו, ואתה יכול למצוא את הרמז להבנה הזאת ששלושה אורחים, צריך שלוש לשונות, צריך שלוש לשונות לשלושה אורחים, צריך למצוא את הרמז בביטוי המשולש הזה. כן? בלשון יש שתי משולשות. קודם כל, מה זה בא ללמד אותנו, כאילו, מה אנחנו, זה חשוב לנו, לנו זה את זה. דבר שני, אם אנחנו רוצים לדעת שהוא נתן את הכי טוב, ואנחנו יודעים את זה כבר, למילה הראשונה, בן בקר, אז התורה הייתה צריכה להיות טוב, שלוש בהמות, בן בקר. וזה מספיק, כי אנחנו יודעים שמה שעיקר זה הכי טוב. אז למה ממש הייתור לראשון הזאת, ולא הבנתי את המילה חרדה לדעת. מה, אתה שואל למה דווקא להכין את הלשון בחרדל? למה בחרדל? וכאן אנחנו גם עומדים, עומדים שלוקח זמן להכין את זה. ובפסוק הקודם ראינו שמערי והתיוגות. אז זה כאילו סוטה, יש דברים שעושים מהר, דברים שצריך לעשות לאט, דברים שצריך כאן לחרדל, ויש לשון ממש בהיקף, לא ישר שלושה... אולי אכלו ארוחת בוקר גם. ארוחת בוקר, לושי, אחר כצהריים, שלוש שעות, ארבע שעות. הוא קיבל אותם מהכל... אולי לשון זה משמעות. טוב, אתה שואל שאלה עקרונית, משמעו. לפעמים, לפעמים מה שחשוב זה הזריזות. למשל, דוגמה, באים אליך אורחים. יכול להיות שהם באים אליך בהפתעה. זה מה שקרה פה. עכשיו, אתה צריך זמן כדי להתכונן. אבל מיד מה תעשה? תכבד אותם בדבר שהוא מן המוכן. אתה מכבד אותם בדבר שהוא מן המוכן, בינתיים סבלנות. אני יודע מה, תיתן להם משהו לשתות, אחר כך תביא להם זיתים, אחר כך תביא להם אני יודע מה, פירות יבשים. אתה, מה שאתה יכול למהר אתה ממהר. אגב, אם אברהם צריך להגיד לשרה אמנו למהר, סימן שזה לוקח זמן. אתה לא אומר למהר כשזה לא לוקח זמן. אם צריך להגיד למהר, סימן לוקח זמן. כך שני, אברהם אבינו לא רוצה לוותר על האיכות של מה שהוא נותן לאורחים שלו. אז יכול להיות שזה לוקח זמן, אבל הוא לא רוצה לוותר על האיכות. עכשיו בואו תסתכלו רגע בעיון, כי באמת זה דברים לא כל כך... זה מעניין מאוד כל הדיון הזה. אני חושב שהשאלה הגדולה פה זה באמת מה שמשה שאל, מה אני אמור ללמוד מזה? כי אנחנו לא עכשיו עסוקים במטבח של אברהם אבינו רק, אלא אנחנו רוצים להגיד, טוב, בסדר, שמענו, מה אני לומד מזה? מה אני עכשיו לדורות צריך להבין מן הדבר הזה? מה אני? מה? זה תורה. לשון יש שתי משמעויות, יכול להיות רמז משהו אחר. טוב, אז שאלה טובה, בן בקר רך וטוב. אם אומרים מעשה בוא סימן לבנים, נו עכשיו אני, אם זה קורה לי דבר כזה, אני שואל עכשיו ללמוד תלוי אם זה מקובל בדוח שלך. יש הבדל גדול. אני בטוח שלפני 50 שנה, אתה יודע, אשר כהן, אבא שלו, הרב אליהו כהן, זיכרונו לברכה, שהיה פה איתנו, יום אחד, אבא שלו, היה הרב מסורדה כהן, הוא היה גאון, היה דיין ופוסק הלכה גדול,
שאלתי אותו, תגיד לי, ספר לי מה אתה זוכר. אתה זוכר דברים שהייתה, כי אבא שלו, אבא של הרב אליהו כהן, הרב מסודה כהן, נפטר בגיל צעיר, יחסית. או ב-50 ומשהו. אז שאלתי אותו, אתה זוכר דברים? הוא אומר, אני זוכר. סיפור אחד הוא סיפר לי. הוא אומר, אני זוכר איך אבא שלי היה מאוד דואג לאורחים. הוא אמר לי, אספר לך. פעם אחת, אבא שלי אומר לו, אומר לי, בני, הולכים לשוק. אמרתי, מה קרה, אבא? אומר, בא אורח. צריך ללכת לשוק. זאת אומרת, כשהיום בא אורח, אתה לא הולך לשוק. נכון? אז הוא היה אומר, אני הולך לשוק. יופי. הלך לשוק, הוא אומר, הלכתי עם אבא שלי. אבא שלי הלך לשוק, הולכים. זה לא כמו היום. אתה עולה לאוטובוס או לאוטו, אתה מגיע לשוק. אתה צריך ללכת לשוק. הלך לשוק, מה הוא קנה? אבטיח אחד. ככה הוא אמר לי, קנה בחר אבטיח יפה בשביל האורח שבא. זאת אומרת, בזמנם מה היה לכבד אורח? לא היו עשירים. ללכת לקנות אבטיח. אז צריך להבין, אני לא חושב שמה שאנחנו עכשיו צריכים ללמוד זה שאנחנו מכבד את האורחים שנשחט 3 פרים כדי להוציא 3 לשונות. לא, למה? כי בכל דור ודור יש מנהג אחרת, יש מנהג אחר, יכול להיות, נוהגים אחרת. יכול להיות שאם היום אתה תיתן לשון לאחד מן האורחים, אני אגיד, מה קרה? מה זה? זה הוא לא. בזמן אברהם אבינו זה היה נחשב למאכל משובח ביותר. אז אם אתה כבר שואל אותי מה אפשר ללמוד מזה, אני לומד מזה שצריך לכבד את האורח בדבר הכי משובח. מתי? מתי? לפי אותו זמן. אתה אומר? איפה אתה רואה את זה? כשאנחנו אמרנו כמה סולה. אז מה? ואמרנו שצריך לכל זה בלחם. זה בלחם, זה בבשר. אתה אומר, עדיין לא כל כך אוהב את זה. בסדר, נכון, אתה צודק. אני מסכים איתך שאם אתה מדבר על עצם העיקרון שיש לכבד אורח בדבר חשוב, בדבר טוב, לכאורה כבר יכולנו לראות את זה, אולי שכלול על גבי שכלול. זאת אומרת, אגב, אני רוצה להסביר, להגיד דבר אחד. בפסוק הקודם, כמו שאתה אומר, משה, אברהם אומר לשרה אמנו, מרי? לושי. לושי, נכון. זאת אומרת את זה. אבל עכשיו אתם יודעים איזה תרחה זה ללכת לשחוט 3 פרים? אתם יודעים איזה תרחה? אתה צריך לרוץ אחריהם, לתפוס אותם, לשחוט אותם, להוציא את הלשון? ואת האור. מה אבל זה זה? ולהכין את זה ולבשל את זה? ולהכין את התו... להכשיר. נכון. זה תיחה עצומה. זאת אומרת, יכול להיות ש... זאת אומרת, גם אם אתה תבוא ותגיד לי, למדנו את זה מן הפסוק הקודם, עדיין אני רואה חידוש בריבוי התרחה שאברהם אבינו מוכן לתרוח. זה לא דרך קטן מה שמסופר פה. נראה לנו שזה פשוט. בכלל לא פשוט. זה כמו שאני אומר... בזמנם, או יכול להיות גם היום, אם אתה יודע שאורחים חשובים באים אליך, אתה הולך לשוק ואתה עושה קניות ואתה חוזר עם מלא סלים ואתה צריך להכין ותתתת. יכול להיות חצי יום אתה מתעסק במה? בלבקש ולבשל כדי שלאורחים יהיה טוב. וכאן אנחנו רואים גם כן שאברהם ידע שהם אנשים ולא מלאכים. הוא בכל מקרה נוהג אליהם כאנשים. אומר הרב בעיון, בן בקר רב וטוב, צריכים אנו להבין מה רוצים חז"ל ללמדנו בדרשה הזו. וכי מה אכפת לנו אם נתן להם לשון עם חרדל או כל חלק אחר, אם שחט בהמה אחת או 3 בהמות. הלו מכל הפסוקים בוקעת ועולה גדולתו של אברהם אבינו במצוות הכנסת אורחים,
ואילו דקדוקים אלו מתייחסים לשינוי כמותי ולא מהותי. בדיוק השאלה ששאלת. זאת אומרת, מה באתם להגיד לנו? יותר ממה שאנחנו כבר יודעים. תגיד, לא, הוא הוסיף עוד, הוסיף, הוסיף, הוסיף. בסדר, זה לא חידוש כזה שאתה יכול להגיד, בשביל זה היה כדאי לכתוב את זה בתורה. אמנם ראיתי במפרשים הסבר מעניין בעניין לשון בחרדת. לשון עם מעדן, ונחשבת מאכל מלאכים. וכמובן הכל בזמנם. אך יש שתי דרכים בהכנתה. אם נותנים אותה בחרדל, היא מתרככת. אך אם נותנים אותה בתבלין אחר, היא מתקשה. לפי זה, נתינת הלשון לאורחים באה ללמדם לקח חשוב. חשובים אתם בעיניי כבני מלאכים, ועל כן אני נותן לפניכם מאכל מלאכים. אך שימו לב, מאכל משובח זה ראוי לאכילה רק משום שהוא עשוי בחרדל. אילו לא היה ניתן בחרדל, היה בלתי ראוי לאכילה. מדרגתו של אברהם גבוהה מאוד, והנהגתו בעולם הזה מושפעת מקרבתו לאלוקים. מהתנהגותו של אברהם עם אורחיו אנו יכולים ללמוד כיצד הקדוש ברוך הוא מתנהג עם האורחים בעולמו. כי את כל הנהגותיו למד אברהם מדרכי ההשגחה של הקדוש ברוך הוא, השגחתו של הקדוש ברוך הוא בעולם. גם הקדוש ברוך הוא מכבדנו ומחשיב אותנו כמלאכים, אולם כדי לזכות ולהיכנס במחיצתו צריך הכנה רבה. העולם הזה ניתן לנו במתנה, אך יש בו שני פנים. מסוגל הוא יכול להיות עדין, מסוגל הוא יכול להיות עדין ותואם לנשמתנו הגדולה, אך הוא יכול להיות עוין וקשה. רמז לדבר הוא עניין החרדל. אם נהיה חרדים לדבר השם, לא יודע אם הוא רצה לעשות פה נטריקון, חרדל, חרדים לדבר השם, חרדל. נזכה ליהנות מהעולם הזה כשולחן ערוך לפני מלאכי. טוב, אז כן, אפשר לדרוש דרשות. בקיצור, זה לא סתם מה שהרב בא להגיד, שכל העניין הזה שהוא כיבד אותם בחרדל, בלשונות של חרדל, זה לא סתם. יש דברים רמוזים בזה, אתה רוצה ליהנות מן העולם, צריכים הכנה, וצריך את ההכנה הנכונה, והחרדל זה הדבר הנכון להכין. אבל באופן כללי, הבשר בלי חרדל, אין לו טעם. אז זה נכון. אולי חרדל בי, מכיוון שרשי היה ספק סיבודי יודע מה זה דיז'ון. דיז'ון וחרדל. טוב, הלאה, אל הנער. לא הבנתי את ההערה שקראת בדבר ב-14. הגמרא שם אינה מקבלת פירוש זה. זאת אומרת שתכלת ניפוד שורת התונה, היא לא מקבלת שיש שלושה... לא, בהתחלה היא לא מקבלת, אחר כך היא מיישבת. טוב, הלאה, רש"י הבא. אל הנער זה ישמעאל, לחנכו במצוות. כן? הפסוק הוא, ואל הבקר רץ אברהם, ויקר בן בקר ערוותו, ויתן אל הנער. כדי לכבד את האורחים, הוא עשה את זה דרך הנער, והנער הזה זה ישמעאל. למה? לחנכו במצוות. כלומר, לחנכו ב... עזר תוכי. אומר הרב בביאור, אל הנער, הנער בה' הידיעה. לא כתוב אל נער או אל נערו, אלא אל הנער. הנער, בה' הידיעה.
משמע שמדובר במישהו מוכר. השי מזהה נער זה כישמעאל בנו של אברהם אבינו. הוא מסביר שאברהם בחר דווקא בבנו כדרך הנחו דמצוות. כאן מלמדתנו התורה אחת ממידותיו היסודיות של אברהם אבינו, הדאגה לחינוך. כלומר, אברהם אבינו הוא לא רק בעצמו מכניס אורחים, אלא הוא כבר רוצה להנחיל, הוא כבר רוצה להוריש לאחרים את המידות שהוא קנה. כן, זה דבר חשוב. אני אסביר למה זה דבר חשוב, הדבר הזה. בגלל שאיך יתקדמו הדורות? אם כל דור צריך להתחיל מהמקום שבו התחיל הדור הקודם, זה בזבוז. אתם מבינים מה שאני אומר? אני לא רוצה שהדור הבא יתחיל מאיפה שאני התחלתי, אלא מה שהתחלתי זהו, כבר קלוי. אז אני רוצה כבר להוריש את זה לדור הבא, כדי שהדור הבא הוא כבר יוכל לעבוד על משהו אחר. אתם מבינים מה שאני אומר? אם כל דור הוא לא מוריש לדור שבא אחריו שום דבר, אז זה כאילו שכל דור צריך להתחיל מההתחלה. אתה לא גומר עם זה. לפי זה אין, לא רק שאין ירידת הדורות, אלא יש התעלות הדורות. נכון? בדיוק. נכון? זה בדיוק העניין. זה מה שבעצם אנחנו לומדים פה. יש פה דבר מאוד יסודי. אברהם משנה את הכיוון של מה שהיה עד אליו. עשרה דורות מאברהם ומאדם ונוח, כולם יחיסו לפניו. עשרה דורות מנוח עד אברהם, כולם יחיסו לפניו. מה זאת אומרת? לא מקדמים את העולם. ההפך, כמו שאומר אליעזר, מדרדרים. אתה לא נותן לדור אחריו שום דבר. בא אברהם ואומר, אופה, עד כאן. אני קניתי משהו, אני מוריש את זה לדור הבא. ברור? כן. אני חוזר על מה שכתוב פה. רש"י מזהה נער זה כישמעאל בנו של אברהם. אבל בעקדת יצחק, הקדוש ברוך הוא אומר בעצמו, הבן היחיד, האוהב וכל זה. זאת אומרת, למדנו פעם שישמעאל לא היה הבן של אברהם. למדנו את זה מזה ששרה אמרה, גרש את האמה הזאת ואת בנה. בנה ולא בנך. אוקיי, אז הנה, עיון. תסתכל על העיון. אליהו הנה עכשיו עיון. אלא נא, מדוע לא ציינה התורה בפירוש שמדובר בישמעאל? דבר מעניין. זאת אומרת, רק רגע, רש"י מביא לנו רבותינו שאומרים שהכוונה לישמעאל, אז תכתוב במקום לכתוב ויתן אל הנער ויתן אל ישמעאל, אלא נראה לומר כי זיהוי מפורש כזה היה נותן לישמעאל לגיטימציה כבנו, כבנו ויוצאו של אברהם אבינו, השותף לו במעשה החסד והמצווה. הסתרה של התורה מונעת מישמעאל לגיטימציה זו. אילו הגילוי של רש"י אינו שב ומעניק לו הכרה זו, אלא מעלה את קרנו של אברהם. זאת אומרת, כיוון שזה לא כתוב בתורה שבכתב, אתה לא חייב להגיד את זה. באה התורה שבעל פה ואומרת את זה לא כשפחו של ישמעאל, אלא כשפחו של אברהם, שמה? שמחנך למצוות. כן? הוא מדגיש שבמקביל לעיסוקו במצוות דאג אף לחינוך בניו
ובני ביתו. זאת אומרת, כאן הדגש הוא לא מי הנער, אלא הדגש הוא למה אברהם מחנך אותו. ולא רק אותו, גם לביתו. נכון. כאן אנו רואים כי עניין החינוך הוא אחת מן המידות המהותיות באישיותו של אברהם. כלומר, אצל אברהם הנושא של החינוך הוא דבר עקרוני. ועכשיו, למה הוא דבר עקרוני? אברהם פתאום מגלה, הוא מגלה ערך חדש בעולם. אברהם מגלה ערך חדש בעולם. אתם יודעים, אברהם הוא מחדש המון דברים בעולם. איך רואים אדם שהוא ממלא את תפקידו, שהוא מוסיף לעולם דברים שלא היו? אם אתה עוזב את העולם כמו שנכנסת אליו ולא הוספת כלום, אז סתם באת, בשביל מה באת? זה בזבוז, חבל. אדם צריך לחדש דברים בעולם. תראה כמה דברים אברהם אבינו מחדש. הוא מחדש הכנסת אורחים במסירות, הוא מחדש חינוך. למה? כדי לקדם את העולם, כמו שדיברנו, שהעולם לא יישאר באותו מקום, לא יישאר באותה מדרגה, אלא יתפתח ויתקדם למקום גבוה יותר. צריך להיות מבוסס על הדבר ישן. אני לא יכול לחדש דבר חדש. למה אתה לא יכול? בלי ישן אני יכול לעשות חדש. מאה אחוז. אתה יכול, אם אתה יכול, מה שישן זה כבר מה שקנו בשבילך, אבל אתה צריך להוסיף, צריך לחדש. בזמן אברהם אבינו כמעט לא היה ישן. כן, אני לא רואה את זה בצורה חיובית. במה? שאברהם הוא אב טיפוס של דוגמה אישית מבחינת חינוכית. הוא גם משתף את בנו, כאילו ישמעאל, לעבודת השם, כאילו לדאג, לדאוג לאחרים. ואנחנו יודעים מה יצא מהחלקה מישמעאל, שהוא לא כל כך דאג לאחרים. אז עד כמה הדוגמה האישית והחינוך והדברים האלה יכולים להשפיע אם בחסדי השם פשוט הילד לא עולה לדחר? דווקא אני חושב שהוא יצליח. אומרים שהישמעאלים הם מכניסי אורחים? אני חושב שדווקא זה יפוך. מה יוצא אם לא היה מחנך אותו? אחר כך, ביציאה רואים אותך, אבל לא בהתחלה. אבל דבר אחד, גם חלק. ישמעאל אתה תשובה? זה מה שאומר? ישמעאל, איך אברהם, איפה הצליח עם ישמעאל? ישמעאל פן אדם. אבל בכל מקרה, אברהם עשה כבוד לאורחים. מכיוון שהוא רצה להישאר איתם, הוא שלח את הבן שלו, במקומו הוא שולח את הבן. הוא לא יכול לשלוח, לא יודע, עובד שלו או משהו, כי זה לא כבוד. הם רוצים שהאוכל יהיה מוכן על ידי מישהו מהמשפחה, שזה יהיה חוץ מהקשרות וזה, אבל שיהיה משהו משפחתי. הוא שולח את הבן שלו, זה דבר חיובי דווקא, אני חושב. כאן אנו רואים כי עניין החינוך הוא אחת מן המידות המהותיות באישיותו של אברהם, כפי שיעיד עליו הכתוב להלן, כי ידעתיו למען אשר יצווה את בניו ואת ביתו אחריו. כלומר, אברהם אבינו פועל למה שיבוא אחריו. ככה כל אדם צריך לנהוג ולדאוג למה שיבוא אחריו. שבת שלום.